פרק י"ב. בן 7 שנים יהואש במולכו. בשנת 7 ליהו מלך יהואש, 40 שנה מלך בירושלים, ושם אמו צביה מבאר שבע. ויעש יהואש הישר בעיני אדוני כל ימיו, אשר הורהו יהוידע הכהן. רק הבמות לא סרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. ויאמר יהואש אל הכהנים, כל כסף הקודשים אשר יובא בית אדוני כסף עובר, איש כסף נפשות ערכו, כל כסף אשר יעלה על לב איש להביא בית אדוני. ייקחו להם הכהנים איש מאת מכרו, והם יחזקו את בדק הבית לכל אשר יימצא שם בדק. ויהי בשנת 23 שנה למלך יהואש, לא חיזקו הכהנים את בדק הבית. ויקרא המלך יהואש ליהוידע הכהן ולכהנים, ויאמר עליהם, מדוע אינכם מחזקים את בדק הבית? ועתה אל תיקחו כסף מאת מכריכם, כי לבדק הבית תיתנוהו. ויאותו הכהנים לבלתי קחת כסף מאת העם, ולבלתי חזק את בדק הבית. ויקח יהוידע הכהן ארון אחד, ויקוב חור בדלתו, וייתן אותו אצל המזבח מימין בבוא איש בית אדוני, ונתנו שמה הכהנים שומרי הסף את כל הכסף המובא בית אדוני. ויקר אותם כי רב הכסף בארון, ויעל סופר המלך והכהן הגדול, ויצורו וימנו את הכסף הנמצא בית אדוני. ונתנו את הכסף המתוקן על ידי עושי המלאכה המופקדים בית אדוני, ויוציאוהו לחרשי העץ ולבונים העושים בית אדוני, ולגודרים ולחוצבי האבן, ולקנות עצים ואבני מחצב לחזק את בדק בית אדוני, ולכל אשר יצא על הבית לחוזקה. אך לא יעשה בית אדוני סיפות כסף מזמרות, מזרקות, חצוצרות, כל כלי זהב וכלי כסף מן הכסף המובא בית אדוני. כי לעושי המלאכה ייתנוהו, וחיזקו בו את בית אדוני. ולא יחשבו את האנשים אשר ייתנו את הכסף על ידם לתת לעושי המלאכה, כי באמונה הם עושים. כסף אשם וכסף חטאות לא יובא בית אדוני, לכהנים יהיו. אז יעלה חזאל מלך ארם, ויילחם על גת, וילכדה, וישם חזאל פניו לעלות על ירושלים. ויקח יהואש מלך יהודה את כל הקודשים אשר הקדישו יהושפט ויהורם ואחזיהו אבותיו מלכי יהודה ואת קודשיו, ואת כל הזהב הנמצא באוצרות בית אדוני ובית המלך, וישלח לחזאל מלך ארם, ויעל מעל ירושלים. ויתר דברי יואש וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. ויקומו עבדיו ויקשרו כאשר, ויכו את יואש בית מילו היורד סילה. ויוזכר בן שמעת ויהוזבת בן שומר עבדיו היכוהו וימות, ויקברו אותו עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך אמציה בנו תחתיו.